בזוהר הקדוש מובא שכלי נשבר, שכלי נופל בבית, מה בעל, כועס על אשתו או לא? אה? הרבה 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 נשבר משהו, כועסים. אז יש אחד, אישה אחת אומרת, המזוזות לא תקינות. יש אישה אחת אומרת, המזוזות לא טובות. יש בעל אומר לה, ידיים שלך שמאליות. יש אחד אומר, נחס בבית. יש אחד אומר, שטן בבית. יש אחד אומר, לא. לא, למה? מה אנחנו אומרים? מזל טוב. נשבר? כפרת עוונות. מזל טוב. מנהג חסידים, רבי נחמן מברסלב מביא פעם באוקראינה, מנהג חסידים שהיו מתחתנים, היו לוקחים צלחות. צלחות. ועד היום יוונים שעושים חתונה, שוברים צלחות על הרצפה. למה? מה אומרים? מזל טוב! למה מזל טוב? אומר הזוהר הקדוש, שכלי נשבר, סימן שהגיע לתיקון שלו. זה לא מזוזה, זה לא אשתך ידיים שמאליות, זה לא, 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 תשכח, כלי שלם. נשבר, סימן שהוא הגיע לסוף שלו. סימן שזה התיקון שלו. הקוס נשברה, סיימה את התיקון שלה. זה לא אף אחד, זה פשוט נגמר התיקון של החומר. אנחנו בנו חי, צומח, דומם. גם לדומם יש תיקון. החי, מה התיקון שלו אם לא תיקנו ועשינו תשובה? הצומח. הצומח, מה, חי צומח, מה, אחר כך הדומם. מתי הדומם התיקון שלו? שהוא נשבר. כלי שלם. נשבר, זה התיקון שלו. חומר שהוא שלם, זאת אומרת, עכשיו בן אדם רצה לייצר כוס, ככה. הוא יצייר, זה הכוס ככה. זה הכוס ברגע שיצרה, נוצרה כמו שהוא יצא, ככה הוא רצה, זה נקרא שלם. הוא לא שלם עד שהוא לא נוצר כמו בעל היצירה שתכנן ליצור אותו. עכשיו הוא שלם. עכשיו הוא התנפץ, קיבל מכה סדק, נגמר התיקון שלו. למה? הוא חומר. החומר הזה גם לא יש תיקונים. לכן אנחנו, שמברכים על האוכל, מה אנחנו עושים? אנחנו מתקנים את המאכל. אנחנו מברכים על המאכל, בזה מתקנים אותו. בברכה על המאכל מתקנים אותו. לכן שאדם נותן למישהו לאכול משהו, תמיד יזהר שהוא נותן למישהו שיברך. שמה המאכל לא יבוא על תיקונו. הבנת? שמה המאכל לא יבוא על תיקונו. אתה נותן למישהו לאכול, עכשיו יש פה את התיקון של האוכל. הארי הקדוש כותב שפעם אחת, בן אדם אחד היה צמא. הארי הקדוש מספר שהוא היה צמא, לקח מים מהנהר. מהנהר, עבר נהר, מים. לקח, עשה ככה, שתה. אחרי 54 שנה מספר הארי הקדוש, הוא נפטר. שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, שעה. 14 שנה, יום אחד הוא מגיע לארי הקדוש בחלום. אומר לו, רבי לוריה, כאילו מדבר אליו בשם שלו, אומר לו, אתה יודע מי אני? אומר לו, מה? אומר לו, אני ככה וככה, אבא שלך ככה. אומר לו, איך אני יכול לעזור לך? אומר לי, לפני 68 שנים, שאני הייתי בגיל כזה וכזה, אני יום אחד הייתי בנהר, הייתי צמא, לקחתי מים בידיים ושתיתי. ולא בירכתי על זה שהכל נהיה בדברו. ו-14 שנה אני נמצא בין גיהנום לגן עדן ולא יכול להיכנס עד שלא יבוא מישהו ויתקן אותי. אתה לקחת חומר ולא תיקנת אותו. מה אומר דוד המלך? אשמרה לפי מחסום בעוד רשע לנגדי. אבא, זה עשה לי רע, זה התיקון שלי. אבא, זה עשה לי ככה, זה לא עשה לי, זה הוא עשה לי. עכשיו קניתי כוס חדש, 80 שקל, כוס זכוכית, קריסטל, משהו. הבאתי מגרוזיה, שמרתי עליו כל הטיסה במטוס, בצ'ימדן, בזה, באתי לארץ, פתע הכל. מה לא עבר? זרקו אותו. שלם. באתי הביתה, שמתי אותו על השיש, בא הבן שלי הקטן, אבא, פוקטק, נפל הכוס. הוא שבר. זה התיקון של הכל, הוא שבר. אומר דוד המלך, אשמרה לפי מחסום בעוד רשע לנגדי. אוי ואבוי, אם הפה שלי יפתח להגיד, אוי ואבוי לי, אני כופר, אומר. אם אני חושב, הוא עשה לי, אני כופר, אבא. אם אני, אבא, בבקשה, אל תיתן לי לחשוב שזה הוא. אבא, זה רק אתה.